אם בגיל 17, כשעשיתי את האימון הראשון שלי, היית אומר לי שאני הולך בכלל אי פעם לנצח בתחרות, הייתי אומר לך שאתה משוגע. איפשהו על הדרך היה לי ברור שחלומות הם דבר שנועד להגשים. זה היה כזה וואו, אחד גדול מטורף, כאילו, לאן הגענו? הבנתי שאני חייב ללכת אחרי החלום, כאילו שזה אי אפשר אחרת, שהם לא יכולים להתקיים בלי לעשות את זה. זה ספורט מאוד חכם, מאוד מאתגר. אני חושב שהספורט המוטורי יהפוך להיות משהו שהוא באמת משנה תרבות. אני חושב שהיציאה לפה לצרפת, לאירופה, עזרה מאוד להבנה הזאת. אם באמת התעניינו ויראו את מה שעשינו פה.